אם יש שקט, שקט, כן? מה זה? זה שקט, אחי. שקט, שקט, לא מסתובב במקום, לא נושם, לא אוכל, לא שותה. אין בעיה. טוב, זה התחלה קשוחה, למה יכול להיות עכשיו הבוס יהיה פה. בוא אחריי, בוא אחריי. בסדר, בינתיים אנחנו בסדר. הלאה, בוא בוא. שאתה רץ קופץ כאילו אני. יש לך סמינה, אתה בסדר? אני לאט לאט מעלה, כן. מה אומר? מה אני יכול להגיד אחי? אפילו הזקה, יאללה בוא. Let's go. נכנסתי שמאלה שמאלה. כן. מפה, יוסי. לא, לא, לא. שקט, שקט, באים, באים אלינו, שקט. איפה אתה, זורדיאל? קומה למטה, מסתכל לכיוון הצעדים. תשמע, אני מסתכל לכיוון היציאה. איפה שנכנסנו. איפה אתה יחסית אליי, זורדיאל? פה, פה, אני עושה רעש. אוקיי. בוא, בוא. עלה קומה, בוא. לעלות קומה? אני יורד פה, איפה אני עולה? אל תפתח דלתות לכיוון של הבניין שלהם, אל תפתח, בסדר? לשלוט, לשלוט. אה אוקיי, זה לכיוון שלהם, אני לא פותח את זה, אני אסגור. איפה? טוב. הלאה, וזלין, פנקילר, משהו, זר מהחלונות. זר מהחלונות, זר מהחלונות, זר מהחלונות. יורדים לתופת, אותן. אני מוכן. הופה, הופה, הופה. שקט, שקט. עם שתיים. כן, כן. היי, שרקתי אחד. אם אני אעבור פה, לצד הזה, של הקיר, זה בסדר? לא, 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 אל תעשה, אל תעשה. יזרקו רימון ואז יתפרו אותך.
ירי ביניהם. טעות שלי. בוא בוא. אני איתך אחי. בוא. אני איתך. אני שומע מים. ממש פה. יוסי, יכול להיות שהם בחדר פה מימין? כן, בחדר פה, בצמוד, שאפשר להקיף אותו רק מימין כאילו. שומע את זה? אל תבוא, שמור מסדרון שם, דתן, שמור מסדרון. אם אני מת, ישר תהרוג אותו, בסדר? אני לא זז. כן, מישהו רץ מהכיוון שבאנו. מישהו רץ פה. Keeping forward. אני עדיין שומע אותם רצים מאיפה שבאנו. מי ירה? אתה בחדר הזה, נכון? איפה שהיית? אני בחדר אחד פנימה. אני יכול להיכנס? לא, לא, אל תכנס. טוב, בעצם כנס, אבל אל תבוא לחדר שלי, בסדר? אני בחדר שהיית. זה, אל תכנס עוד חדר, אל תכנס עוד אחד. תעשה רעש. כן, אני עושה. הורדתי אחד. סגור את הדלת, לא אלה, סגור את השתיים הבאות. אתה פה בחוץ, נכון? במסדרון? אני איתך, כן. יש מישהו בחוץ. סוגר את הדלת. אני חייב לעשות ניתוח, זאת אני. הם יודעים שאני פה. תחזור לחדר שהיית בו, תחזור. כן, זה מה שאני עושה. אני עושה ניתוח, הם יעשו לי פוש, דוטן. עושים וזלין. ממלא שנייה קצת כדורים. רוב הסיכויים שעברו מהצד שלך, דוטן. לפי מה שאני שומע אותו הולך. מי רץ? זה הוא? לא. הוא לא רץ. מישהו אחר הולך. אוקיי. הולך, אוקיי. Интересно, до скольки сегодня скупщик работает? Они вам сейчас зовут. Водой. За плеер, водой. Они рад, сальто зуз. Плеер, что лей душеш по штайм. Кен.
מעניין כמה זמן הוא יחכה עד שהוא יעשה פושה בין כלא והפחדן אחי, הזה. תן לו 10 דקות, הוא מחכה. מה, שפכתי לו את הפנים אחי, רדוק עשה לי ריפורט של צ'יטר אחי. איך הוא פחד בטח, הוא לא הבין. אחי, הנשק הזה, בגלל שה-rate of fire שלו כזה מהיר, אז הוא נותן לך aim punch, כאילו שפוגע בך כדור, הנשק הכי עף לקיבינימט, הכוונת שלך כאילו, אתה מבין? כן. שנייה, אני שם וזלין, יוסי. שומע אותו, נכון? את כל הברזל הזה, כן, אני שומע, כן. אנחנו לא ממהרים, אתה ממהר? אני לא ממהר, אחי. אני פותח פה את המרקטרום הפנימי. אוקיי, הוא פה אצלי, במסדרון כנראה. נזכר, נזכר. כן, תן להם להילחם. אחי, אל תדאג, עוד מעט תתחילו לבוא, פלייר סקאב, עניינים. איפה אני מחכה? זו השאלה. אתה במקום בסדר גמור, אחי. אתה תופתע, תופתע כמה קשה לראות אותך כשאתה בפנים שם, אחי. מה אמרנו שאתה צריך? מחסניות גדולות, ופה את הזה, נכון? ושני ניילס, קופסאות צהובות. טוב, יש פה שתיים, אחי. רגילים כבר, אחי. הופה. בסדר, יש קצת יותר משתיים. אני זז, בוא אליי, בוא. חכה, חכה, חכה. תהיה מוכן. אחד מת. אני. אוקיי, הוא בחוץ. אני שומר על הדלת. קח, קח את זה. כן. קח את זה. מה עוד אתה רוצה? זהו נראה לי. אתה רוצה נשק? קח נשק. עוד שעזוב, עזוב. יש לך יותר מדי. יש לך יותר מדי, אני לא מסכים. הלאה, מה יש עליו? טרייטון, קח את הטרייטון. כנס לפלייר שהרגתי. נו. לך קח לו את התיק. יהרוג את זה. יש לו תיק לזין הזה? הופה, טרייזיפ, איזה כיף. מי איתי פה? אף אחד. אני בא לחדר שלך? אני בחדר, אתה צריך לצאת מהחדר שהיית בו? שקט רגע? בסדר, נראה לי שבסדר. הם מחכים לנו פה בחוץ, פה בחוץ, יסי. כן, כן, אני יודע. אני בא? אני בא? לא לראות עליי? אני אקח את הטריטון הזה רגע. מי פתח את הדלת, אתה? אני. גבנת, עטות! אוי, גבנת. יאללה, גבנת. תקשיב, אני מעביר כמה דברים ומעביר את זה. מצוין, איך אני אוהב את ה... לדחוף לשם ולפה ולשם. בוא בוא רגע, קח גם את אלה, זה כסף, קח. זה לטריידרים למכור. קח גם זה לטריידרים. Thank you.
אתה תעשה לוטים, אני מחפה. יש פה מקדחה, אתה רוצה אותה? הכחולה? יש לי אחת. גם זה למכור לטריידרים, זה הפתיחה. כך, גם זה עוד אחד. טוב. יאללה, בוא. בוא נלך משם, בוא. לא בדקנו פה את כל אלה, אולי יש פה גם כסף. תבדוק, אני פה. סגור את הדלת שם, איפה שבאנו. מה זה? זה? יש פה סוס, אחי, אני יכול לקחת את הסוס? קח, קח אותו, כן. אני סוגר את הדלת? איפה שבאנו. מה אמרנו שאתה צריך? חוז אתה צריך, נכון? ואת ה... מחסניות 60. אורז, מחסניות 60, פק טייפ. קח את זה, זה גם כסף, דוד, אני זורק לך פה באמצע. יומן כזה, קטנצ'יק. אוקיי. קח הכל, תרים הכל, כל דבר, מקסימום תמכור את זה. היומנים וכל השטויות האלה מביאים את זה לפיסקיפר, לא? כן, או פיסקיפר או פנס. בוא, תרים את כל השטויות האלה פה, אתה רואה על הרצפה, זרקתי? יש לך מקום, יאללה, אנחנו הולכים ליציאה. עצור רגע, אני נראה לי שומע משהו. לא. סקנדרי וופן, הרמת? כן. סבבה, יאללה, בוא. פה הרבה פעמים אנשים פספסים, אחי. תפס פה תמיד, יכול להיות לך אירידיום, דברים כאלה שווים 50,000. טוב, זהירות, זהירות פה, זהירות. פה פלייר מת, אחי. יאללה, ואני מחפה. אולי, אלא, תזרוק את הסקנדרי שלך, בוא, קח לו את הכל, אחי. קח לו את הכל, דוטן, אני מחפה. היא מלא. היא מלא, מה זה זה? יש, 60! מה 60? מחסנית של 60, איזה יופי. וואו, ויש לו את הפילגרים. תמלא את הווסט שלו, תמלא את הווסט שלו בדברים. שלו? את הארמור, תמלא את הארמור שלו בדברים. אוקיי, כן, כן. יאללה, זריז, זריז, זריז. כל התיק שלך, את התיק שלך תרוקן, תרוקן את התיק שלך, לא את הווסט. איזה מפגר, נכון. הלאה, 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 דותן, הלאה. כן, יאללה, קדימה, אוקיי, הלאה. הלאה, תפתח את התיק שלך, תפתח את התיק. כן. תפתח. תרוקן את הטרייטון לווסט שלו. תרוקן, תרוקן לווסט שלו, זריז. זרוק על הווסט, אתה לא צריך למקם בדיוק. זרוק בדיוק שם. כן, הבנתי את זה. הלאה, זריז. תרוקן את הטרייטון עוד לווסט שלך שאתה לובש. לווסט שאתה לובש. לווסט שאני לובש. כן. כן. הלאה, הלאה, זרוק את הטרייטון על הרצפה. קח את שלו. שים את התיק שלך כמו שהוא בתוך התיק שלו. התיק שלך כמו שהוא בתיק... בדיוק. הלאה, מה יש עוד עליו? תראה לי. דאבל קליק. תגלגל למעלה, אצלו. קסדה, עניינים. סובב את הזה, יאללה, קסדה. עניינים, תעשה אינשורנס פרוד למסכה. בדיוק. הלאה, הלכנו. ביי. יאללה. יאללה, בוא. יש פה מתים שלא אנחנו הרגנו, אחי. אני מתחיל להיות כבד. זה ירד אותם.
יש פה עוד פליירים מתים אחי בערימות. אני בא. אה, זה נראה לי שאני הרגתי אותו, לא? מי פתר דלת עכשיו או סגר אותה? אני סגרתי. את זה אני הרגתי, דוטן. או, יש עליו עוד מקום, אחי. אוי, אוי, אחי. תחפה עליי רגע. מחפה. רצית אוכל שתייה, נכון? יש לו בתיק, תאכל תשתה מה שאתה רוצה. או, תביא, אני על 30 ומשהו. יאללה, תעשה לו. תקשיב, כנס פה, זרוק את הארמור שלך, תיקח את הארמור שיש עליו. וואו, וואו, מה זה הנשק הזה? אחי, אני עושה אינשורד פורד ל-M4, אחי. לא? אתה יכול, כן. אני אעשה. איפה אני אדחוף אותו? השירותים, לך או למים, במים הכי טוב. מים, פאק, איפה המים עד שאני אגיע למים? ארמור שלך, זרוק גם, יאללה, זריז, אחי, יגיעו את פליירס קווים בהמוניהם עכשיו יגיעו. וואי, הוא פה עומד, אחי, לא טוב לי. לכן, הבזבוז זמן זה לא טוב, הבזבוז זמן. הנה. תגיד לי, איזה מחסניות הוא משתמש? אלוהים ישמור. יאללה. מי רץ? לא אני. אמרתי לך, יעבור אנשים. אל תזוז. פאק. תשמע, אני במקום חורבן. זזתי, אני זז. טוב, יוסי, אני בא אליך, אני חייב. תסיים לוט, דוטן. כן? אתה פתח את התיק? לא. לא. יאללה, תסיים לוט, זריז. תעיף את הארמור שלך, קח לו מהתיק את הארמור שלו. פתח את הבטא. או שתלבש את מה שהוא לובש. תעשה את דליט על שלך, אחי, דליט. זה? לא, ארמור. ארמור, זה. אוקיי. קח את שלו, קסדה תעיף את שלך, קח את שלו, אוזניות תעיף את שלך, קח את שלו. משקפיים, קח. אומייגאד. חיפוש, פתח אותו. תאכל, תשתה. קח את התיקים אם אתה יכול, שים את התיק שלך בתוך התיק שלו ותיקח לו את התיק. הבנתי אותך. שים בווסט, אותו גודל. זרוק על הרצפה, ביצים, זרוק על הרצפה, אין זמן. כן, קח את הבטא, את הבטא. הלאה, כיסים תבדוק. מישהו הולך פה, אתה שומע את זה, נכון? כן, הרגתי אותו. בטעות אחי, הסתכלתי לסטרים שלך, פתאום אני רואה אותו כבר אמצע המסך שלי, אחי. אומייגאד. יוסי, אני עליך, אחי, הכל טוב, אני... יאללה. איפה אתה? זרוק לי, זרוק את התיק שלך, זרוק. כך. זרוק את התיק שלך, צובת שלי. וואי, היית כבד פיצוצים, אחי. תשתה את השתייה הזאת, תשתה אותה. כן, אני... מה אני אעשה? שתה אותה. בוא נעוף מפה. כן, בוא. יאללה, בוא נעוף. אל תעלה, בסדר? תשאר למטה, תחבר רגע. אין בעיה. אני עושה בינתיים סקיל סרצ'. בא? יאללה, הזדהנו פה, בוא. לא מאמין שהרגתי את ההוא שם, אחי, מסכן. תשמע, יוסי, איזה... אחד הריידים.
ערימות של לוט, אחי, ערימות. מה זה, יש פה ים בדם, בטח זה לא קשור. ערוץ משמאל, בסדר? אני רץ מימין, תערוץ משמאל. רגע, רגע, אין לי, אין לי, זה, אחי. בסדר, בסדר, אני מחכה לך. עדיף שאני אחכה לך פה למעלה. כן. אימא, לתבור, אחי, זה תבור. קדם. אני בסוף למעלה. מלא סטמינה. וואו, יוסי, מה זה כל ה... כל הלוט הזה? אני אומר לך, אחי, יאללה, שחק. איזה לוט. יאללה, יש? מוכן? אני מוכן. יאללה, בוא. אל תעשה בלוק, אל תעשה בלוק, אל תעשה בלוק. אולי הם פספסו פה מיליטרי קייבל. אוקיי. אה, זה מקום של לוט? לא, זה מקום שיוצאים ממנו החוצה. אוקיי. סגור את הדלת מאחוריך, סגור. סגור, בטח, בטח. יאללה, רד למטה אחריי. פה זהר, צריך להיזהר, נכון? כן, כן, אני כבר ניקיתי, אבל יאללה. אחרי הדלת הזאת צריך להיזהר. אלה אתה צריך לא, נכון? את הסקרו המרובעים אתה צריך. הסקרו האלה הצהובים, אחי, אני צריך את זה. קח את האוטו, עוד קח אותו. זהר, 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 זהר. תן לי רגע לבדוק, אל תבוא. יאללה, נקי, בוא. קח את התיק שלך. קח את שלך. יצאת עשיר, אה? וואו! יאללה, בוא בוא. איזה כיף, אחי. איזה יופי. איזה כיף זה. איזה כיף זה הרגע. אומייגאד, זוס! זה הכל שלי? אחי, אני הורג אותו כזה פרייר. יואו, תשמע. אני הורג מישהו כזה, אני פשוט טוב יותר.